של התעשייה, שזו סדרה שעדיין מתקיימת, ואנחנו גם מתחילים לעבוד כרגע על סדרה של יזמות. ולפני כחודשיים היה לנו כינוס של הרכזים האזוריים בחוף המערבי, והרבה מהם, כולל ארז שנמצא פה, אמרו שמאוד חשוב שיהיו גם וובינרים על האקדמיה בכלל, בגלל שמרגישים שלפחות בחלק מהמרכזים, לדוגמה מאיפה שארז נמצא בסיאטל, לא תמיד מגיעים כל האוניברסיטאות, והם רוצים לדעת מה צריך לעשות כדי להתקבל לאוניברסיטה, איזה משרות נפתחות וטיפים על כך. חשבנו שזה רעיון מאוד טוב, ואנחנו מתחילים היום בסדרה חדשה שנקראת עקר את האקדמיה הישראלית, ואנחנו מצפים לעשות מפגשים דומים למה שיהיה היום בחודשים הקרובים עם פרופסורים מאוניברסיטאות אחרות. היום אנחנו מארחים את שולמית. אתם מצליחים לשמוע אותי? סיגל? סיגל? אני שומעת אותך. אוקיי, אז אני אמשיך. במידה אז היום אנחנו מארחים את שולמית קצב מהאוניברסיטה העברית בירושלים. שולמית, או שולה, איך שאני קורא לה, היא אחד מהפרופסורים שהכי נחמד לנו לעבוד איתה. היא באמת, חוץ מזה שהיא מנסה למצוא את המדענים הכי טובים לאוניברסיטה העברית בירושלים, היא גם מאוד ציונית, והיא תמיד נרתמה לעזרת ביו-אברוד, אם זה לעזור לאקדמיים ישראלים להתקבל לאוניברסיטה העברית, אבל גם לנסות לעזור להם להתקבל לאוניברסיטה. אני מאוד שמח להציג את שולה, והיא היום תיתן לכם קצת אינפורמציה על מה זה אומר לקבל משרה באוניברסיטה העברית, מה התהליך, ובכלל קצת הקדמה על האקדמיה בישראל. אז שולה, בבקשה. אוקיי, אני מקווה ששומעים אותי טוב, אני לא מדברת עם עצמי. אנחנו שומעים אותך. אוקיי, רק רגע, המחשב שלי לא נחמד. אוקיי. מה שאני רוצה לעשות זה ברבע שעה לספר לכם קצת על האוניברסיטה, לא על האוניברסיטה העברית ובעיקר על הפקולטה לרפואה באוניברסיטה העברית, ואחר כך לעבור לעצם התהליך, ואני אשמח לענות על שאלות, ואם אנחנו לא מספיק במשך השעה שהוקדשה לנו, אז אתם תוכלו לפנות אליי באימיילים גם. אני, כמו שגיל אמר, אני מייצגת את הפקולטה לרפואה באוניברסיטה העברית. כל פקולטה יש לה מערכת אחרת לגייס אנשים ולעשות את הדברים. אני יכולה לדבר בשם הפקולטה שלנו, וזה מה שאני אעשה היום. אז קודם כל אנחנו ממוקמים בקמפוס עין כרם, שלפי התמונה הוא נראה גדול, אבל הוא אפילו כבר גדל מאז. ובפקולטה לרפואה אנחנו בעצם, הפקולטה בנויה מחמישה בתי ספר שכוללים את בית ספר לבריאות הציבור, בית ספר לריפוי בעיסוק, בית ספר לרפואה, בית ספר לרוקחות ובית ספר לסיעוד. וועדת הסינון שאני עמדתי, או אני עומדת בראשה עד ה-1 באוקטובר השנה, מטפלת במועמדים לכל בתי ספר האלה ולא רק לבית ספר לרפואה. אז הנה, הקמפוס שלנו הוא מאוד גדול, מי שלא היה פה, יש לנו את בית החולים שממוקם בסמוך אלינו, בית ספר לספקות לרפואת שיניים, בית ספר לרוקחות, ואת בית ספר לרפואה, שהיום החלק המחקרי מאוגד בו כמכון למחקר רפואי ישראל-קנדה, The Institute for Medical Research Israel-Canada, או IMRIC. השם קנדה הוסף לא בגלל שקיבלנו דרכונים קנדיים, אלא בגלל שהידידים של האוניברסיטה העברית בקנדה התגייסו לטובת הפקולטה לרפואה, והם התחייבו לגייס לפחות 50 מיליון דולר בשנים הקרובות למחקר,
שנתיים, חלק גדול מהכסף שהם כבר גייסו, הלך לטובת בניין חדש, שמותח פה אמנם בדימוי כזה, אבל הוא כבר עומד ובעצם הוא הוחלט כמעט כולו, על ידי שתיים מהמחלקות הגדולות שיש לנו בפקולטה. אז כמה מילים, איזה מחלקות יש לנו, אנחנו היום מחולקים באימריק, במכון למחקר רפואי. שולה? כן. אנחנו לא רואים את הסליידינג שלך. באמת? כן. רגע. כל עבוד. רב דקה. רק רגע. טוב, אז אולי אני אדבר בלי סליידים, אם זה לא הולך אני אנסה. עכשיו רואים? גיל? לא. לא רואים. לא רואים. טוב, אז אני אדבר בלי סליידים, חבל, הם דווקא יפים. אז מה שאני רוצה, יש לנו 5 מחלקות בבית ספר לרפואה או במכון למחקר רפואי, שכוללות את המחלקה לביולוגיה התפתחותית וחקר הסרטן, ה-Developmental Biology and Cancer Research, Microbiology and Infectious Diseases, המחלקה השנייה, המחלקה לאימונולוגיה וחקר הסרטן, המחלקה למדיקל נורוביולוגי והמחלקה לביוכימיה ומולקולר ביולוגי. אלה 5 המחלקות בגדול, כאשר יש כ-80 חוקרים. וכמובן שהמחקר או היחסים בין החוקרים לא מוגבלים רק למחלקות, יש הרבה מאוד מוקדי מחקר שמאוד מאוד פעילים והם חוצים את גבול המחלקות. זה כך שהמחקר בעצם מתבצע בכל המכון בשיתוף פעולה די הדוק. אני רוצה להגיד כמה מילים על זה לאלה שלא מכירים את הפקולטה שלנו, שאנחנו חושבים שאנחנו פקולטה מאוד טובה, יש לנו חוקרים מעולים, חלקם זוכים בפרסים בינלאומיים מאוד יוקרתיים, כמו פרס וולף של חיים סידר ואהרון רוזין, פרס רוטשילד, פרס גרדינר שניתן בקנדה, פרסי ישראל וכו'. ואני חושבת שהמדד הכי טוב למצוינות היא מענקי המחקר אנשים אצלנו זוכים, בעיקר החבר'ה הצעירים, יש לנו הרבה מאוד מדענים צעירים שקיבלו את הידע, זה כמעט כמו גושפנקה של המדבדת למצוינות מדעית, ויש לנו די הרבה אנשים צעירים את המענקים האלה, וכולל גם מהסגל הבכיר אנשים צעירים מאוד שקיבלו, כמו ינון בנריה, אלי קשת, חיים סידר, אוסם מנדלבום, חנה מרגלית וחגי ברגמן. כך שאני חושב שאנחנו יכולים להיות די גאים, אבל אלה דברים שאתם יכולים ואתם לא צריכים אותי בשביל זה. מה שאני רוצה להזמין, שבנוסף למחלקות שיש לנו והקרבה לפקולטה לרפואת שיניים ובית ספר לרוקחות, כמובן יש לנו, מי שמכיר את הקמפוס, את הדלת המסתובבת, אותה דלת סימבולית בין בית החולים לחלק המחקרי ש עוזרת לנו מאוד בשיתוף פעולה מדעי בין הדאטה, בין הרופאים והדאטה לבין החוקרים שלנו, וזה נותן נופח הרבה יותר אפליקטיבי אולי למחקר רפואי באמת לחוקרים שלנו, מאשר לנו הרבה מאוד אפשרויות למחקר עם אפליקציות קליניות או עם חשיבות לתוף. אז אני רוצה עכשיו להתמקד באיך הדברים עובדים. קודם כל, אנחנו עוד לא יצאנו בכל קורא, הוא יצא, אבל כבר, חלק מהאנשים כבר פנו אליי,
הדדליין יהיה, והכל קורה יצא בקרוב, ויופת דרך הביו-עברות ודרך האקדמיה הישראלית למדעים. הוא יהיה כנראה שבוע אחרי סוכות, זה בערך הדדליין שלנו, אז מתחילה שנה אקדמית. ובשלב הראשון נשלחות הבקשות לראש הוועדה ולמזכירת הוועדה, שרצוי שזה יישלח לשניהם במקביל, כדי שלא ילך כלום לאיבוד, אנחנו מאוד מקפידים על זה. בסך הכל ההגשה היא די פשוטה, צריך לשלוח פסיבים, רשימת פרסומים, הצעת מחקר, ותכף אני אגיד על זה כמה מילים, ולבקש משלושה ממליצים לשלוח את המכתבים אלינו, לא שלא יעברו דרככם. אני רואה טעויות שלפעמים אנשים עושים ושולחים לנו לכל המעוניין, או מכתבים שעוברים דרכם, אנחנו לא מתייחסים אליהם ברצינות, זה צריך להגיע באופן עצמאי ולא דרך המועמד עצמו. עכשיו חשוב גם לשים לב לבקשה המחקר עצמה. אני חושבת שהרבה מאוד אנשים חושבים שזה סתם, זה לא כל כך רציני, זה לא משהו שאנחנו שמים לב אליו וזה לא נכון. כי חברי הוועדה מתייחסים לזה מאוד ברצינות, רוצים לדעת מה הבן אדם המועמד או המועמדת יכולים לעשות, או מה יהיה המענק הראשון שהם יכתבו עליו, והאם זה משהו רציני. אז אנא מכם, תתייחסו ברצינות לבקשת המחקר, זה לא משהו סתם בשביל להוסיף עוד ניירת. עכשיו, הוועדה בדרך כלל מורכבת מאנשים מדיסציפלינות שונות, כך שאפשר לבדוק או אפשר להתייחס ברצינות לכל מיני בקשות מתחומים שונים, כי אנחנו לא כולם מומחים בכל דבר. ובדרך כלל זה מחולק בין חברי הוועדה שעוברים על התיקים, אבל כל חברי הוועדה עוברים על כל התיקים. התיקים האלה מגיעים, וכשבוע אחרי המועד האחרון להגשה אנחנו עוברים עליהם ומחליטים מי מהמועמדים יוזמנו לסבב של רעיונות. בדרך כלל אנשים פונים אליי לפעמים לפני זה, כי הם במקרה בארץ הגיעו לאיזה אירוע משפחתי או לחופשת קיץ. אני ממליצה להם לא לבוא לתת הרצאות בתקופה של יולי-אוגוסט, חלק מהאנשים לא פה, ועדיף לבוא אחרי שהוועדה כבר הזמינה את האנשים, כי אז ההתייחסות היא קצת אחרת. אז הצעה הראשונה, ותנו לנו לארגן לכם את היום הזה. בדרך כלל אנחנו מודיעים לאנשים ומבקשים מהם להגיד לנו מה התאריך שמתאים להם. בדרך כלל זה יוצא בדצמבר, אני מבינה שבקריסמס, חנוכה זה זמן טוב לבוא, או תחילת ינואר. הימים האלה למי שמגיע הם מאוד עמוסים. אנחנו לא נותנים לכם דקה לנוח, לפעמים ללכת לשירותים כן, אבל לנוח לא. אז זה כולל פגישות עם הדקן ועם אנשים שעומדים בראש הוועדות, ועדת מינויים ופיתוח והוועדה של הסינון, וכן, וגם חברי ועדה וגם אנשים אחרים מהפקולטה שהמחקר יכול לעניין אותם. ואנחנו מתחשבים בדעתם של כל מי שנפגש אתכם. אז לפני שאתם מגיעים, אתם תקבלו רשימה עם מי אתם נפגשים. אני מציעה לאנשים לעשות קצת עבודת מחקר לפני שהם באים, כי חשוב כשאתם באים לדבר עם מישהו שתדעו מי הוא בכלל, או על מה הוא עובד. זה לא, היום זה קל לברר מישהו עובד על מה הוא עובד, וקצת לנהל איזו שיחה מדעית אינטליגנטית עם המראיין שמראיין אותו, כי אנחנו מתחשבים בדעתם של אנשים שהם לא רק חברי הוועדה. אז אחרי שכל הסבבים האלה נגמרו, אנחנו מתכנסים שוב, ואז למעשה אנחנו מחליטים על, בעצם נעשה את הצבעה חשאית בשלב הזה, ומחליטים על רשימה קצרה, שאותה אנחנו, את המועמדים אנחנו מדרגים, ואת זה אנחנו מעבירים לדקן. ואז עובר לוועדת מינויים ולעוד ועדות שמחליטות לאיזה מחלקה, למשל מועמד יכול להיות מתאים וכו'.
בשלב הזה ועדת הסינון גומרת את תפקידה והדברים עוברים לידיים של הדקן ויושב ראש ועדת מינויים וראש ועדת פיתוח, זה בעצם אותו בן אדם, והם אלה שעכשיו מנהלים את העניינים עם המועמדים. אז אחרי שנטלו החלטות האלה, מודיעים לאנשים, מודיעים למועמדים, ואנחנו תמיד, אני חושבת, אף פעם לא שיקרנו למישהו ואף פעם לא נתנו תשובה לא נכונה, אנחנו תמיד אומרים באיזה מקום או איפה, מה הסיכוי לבן אדם, כי אנחנו מבינים שאנשים מתראיינים גם במקומות אחרים וחשוב להם לדעת מה הסיכוי בכל מקום. בעצם אז מתחיל גם התנהלות של הפקולטה מול האוניברסיטה, כי בתחילת השנה אנחנו לא מקבלים תקציב מהנשיא או מהרקטור, ואנחנו לא יודעים בדיוק כמה כסף יש לנו לקליטה של מועמדים, ולכן בשלב שבו מבקשים המועמדים רשימת סל קניות, או אני קוראת לזה תג מחיר, ועם זה הולכים לנשיא ולרקטור, ואז רואים לאן הדברים מתגלגלים מבחינת האפשרויות של לקלוט את המועמדים השונים. בדרך כלל התשובות הסופיות ניתנות בערך בפברואר, תחילת פברואר או משהו כזה. עד שאין אישור של הנשיא והרקטור על המשרה, אז אפשר להגיד למועמדים של 99.9, זה בסדר, אנחנו רוצים אתכם, הכל יהיה בסדר, אבל צריך להיות חותמת שלהם שזה מקובל עליהם והם מאשרים את המשרות האלה. אז זה בעצם התהליך כמו שהוא נעשה אצלנו, ואני אשמח לענות על שאלות אם אתם שומעים אותי. שולה, את שומעת? את שומעת אותי? עכשיו אני שומעת אותך. כן. יופי. יש שאלות למישהו לגבי התהליך? אם יש לכם שאלות, אז פשוט תכתבו בצ'אט, ואנחנו נשאל את שולה. אוקיי, אז אולי אני אשאל, אני אתחיל עם שאלות. אז שולה, מה ההבדל בין תהליך הקבלה של בית ספר לרפואה באוניברסיטה העברית לתהליך הקבלה של האוניברסיטה העברית בגבעת רם? אני לא יודעת להגיד לך. אין לי תשובה. שם בראש אם זה מדעי החיים, אז יש מכון למדעי החיים בגבעת רם, בראש המכון עומד פרופסור יוסי גרינבאום, ואני מציעה לאנשים לפנות אליהם. יש להם ועדת סינון, אבל אני לא יודעת בדיוק איך זה מתנהל שם. לא הייתי פעם חברה ועדת סינון שלהם, ואני לא יודעת. אז צריך פשוט לפנות לפרופסור יוסי גרינבאום ומכון למדעי החיים בגבעת רם ולשאול מה הם מחפשים ומה לוח הזמנים שלהם. אוקיי, בסדר, תודה רבה על התשובה. את יכולה לתת לנו קצת רקע על כמה אנשים, פחות או יותר, את חושבת שהשנה התקבלו לבית ספר לרפואה, ומה אתם בדיוק מחפשים, איזה תחומים הם יותר חמים ואיזה תחומים הם קצת פחות חמים, ואולי קצת פרוג'קשן לעתיד. מה את חושבת שמישהו שהתחיל את הפוסט-דוק שלו לפני 3 שנים, או מישהו שמתחיל רק עכשיו, מה כדאי לו להתפקס כדי שהסיכויים שלו להתקבל אצלכם יהיו גבוהים יותר? א', אני ממש לא יודע. בדרך כלל, הנשיא והרקטור מקצים לנו בין 3 ל-4 משרות לשנה למכון למחקר רפואי, לאימריק, ולפקולטה לרפואה, לבית ספר לרוקחות בדרך כלל משרה 1 או 2 לשנה. אז זה נכון שיש לנו את המשרות לאותו
ממלאים אותם, והסיבה היא תקציב. כי יש אנשים שכדי לקלוט אותם אנחנו צריכים הרבה מאוד כסף, אז לא נשאר לנו כסף בשביל לקלוט אחרים. אז אני לא יודעת מה יהיה השנה, זה תמיד עניין של התנהלות מול הנשיא, וכמה כסף יש לנשיא לכל המשרות, בכל האוניברסיטה הם קולטים 40 אנשים בשנה באוניברסיטה העברית, אז הנשיא והרקטור הם אלה שמקצים לנו את התקציב. אז כרגע אני ממש לא יודעת להגיד, כי עוד לא התחילה השנה האקדמית, ועוד לא שמענו מהם, אבל זה בדרך כלל בין 3-4 משרות לשנה. עכשיו, לגבי מה אנחנו מחפשים? אנשים טובים, את מדע טוב. יש תמיד ויכוח האם לקבוע, אנחנו צריכים 1, 2, 3, 4 וכל השאר לא, אבל אנחנו חיים באקדמיה וזה לא תמיד עובד. יכול להיות שדברים השתנו, יש לנו דקן חדש ויכול להיות שהוא יחליט על סדרי קדימויות אחרים, אבל עד עכשיו זה היה, מה שחשוב היה המצוינות של המועמד. כולם יודעים שאני צריך וירולוגים, זה נכון, וגם בתחומים אחרים, אבל אנחנו לא מראש מחליטים אלה כן ואלה לא. אוקיי, עכשיו יש שאלה נוספת, יוני שואל, שאלה שהרבה אנשים גם שמעתי אותם שואלים, אז איך אתם מדרגים את המועמדים? האם זה לפי מספר הפרסומים שלהם, אימפקט פקטור? אם את יכולה קצת לדבר על זה, אני חושב שזו שאלה שמעניינת את כולם. זו שאלה שאני חושבת שהיא מאוד קשה. אני כבר לא אפול עוד פעם בפח שפעם כשהייתי בביו ברוד עניתי על השאלה הזאת וצחקו. אז אני אגיד ככה, חשוב כמובן הפרסומים, לא המספר, אלא האיכות של הפרסום, האם זו עבודה טובה או לא. אבל כמו שאמרתי קודם, היום ביקור בפקולטה הוא מאוד חשוב, הסמינר. אז זה נכון שלא כל בן אדם הוא קריזמטי מאוד, יש אנשים יותר קריזמטים ויש פחות, וזה לא הוגן אולי, אבל כן חשובה האפשרות או התחשמות של אנשים מהיכולת של המועמד לענות את שאלות מהקהל, וקורה לפעמים שניתנת הרצאה מבריקה ואחר כך יש בעיה בלענות על שאלות. אז זה לא דבר שאפשר להתכונן אליו, אבל זה דבר שאנשים נתכנים עליו מבחינת התחשמות, וכמו שאמרתי קודם, גם השיחות עם האנשים שמפגשים איתם הן חשובות, כי אנשים מתרשמים מדברים אחרים שלא אולי כתובים במאמר, אלא מהיכולת גם של בן אדם להתייחס למדע של מישהו אחר, מהיכולת שזה מצביע קצת על יכולת אינטראקטיבית עם מדענים. אז נכון שהמאמרים או האימפקט שלהם הוא חשוב, אבל היו לנו כבר מקרים שאנשים הגיעו עם אימפקט, עם מאמרים עם אימפקט מאוד מאוד גבוה והם לא עברו. אז זה מעיד על זה שלא רק האימפקט או שזה לא הדבר שהוא הכי קובע. זה חשוב, אבל זה לא הכי חשוב. אנחנו כולנו יודעים שזה חשוב. אבל זה לא המספר. אם זה היה רק האימפקט, אז לא היה צריך ועדה, הייתה יושבת מזכירה ומחברת את כל האימפקט ומחליטה בעצמה. אוקיי, אז יש לי שאלה נוספת. לגבי קבלה לאוניברסיטה העברית, לפקולטה לרפואה, האם יש יתרון למישהו שעשה את הדוקטורט שלו בפקולטה לרפואה להתקבל לשם, או יכול להיות ההפך שיש חיסרון בגלל שאתם לא רוצים מישהו שכבר היה שם? אז האמת היא שאנחנו כל פעם שומעים שלא רוצים אינברידינג, אבל תשמע, אנחנו מגדלים סטודנטים מצוינים בפקולטה לרפואה, כמו שיש סטודנטים מצוינים במקומות אחרים, וזה לא חשוב אם הוא בא מהפקולטה לרפואה או לא. ומה שאני ממש רוצה להגיד זה שזה לא חשוב אם אנשים חושבים שבגלל קשרים או בגלל שהם מכירים אותם זה יעזור להם ואז זה יותר קל. אז אני לא רוצה לתת דוגמאות שהן יהיו יותר, אבל
לא הרבה, אבל היו מקרים של בוגרים אצלנו ש... שלא התקבלו אצלנו, והיו הרבה מקרים של בוגרים אצלנו שעדיפו ללכת לאוניברסיטאות אחרות, וזה כאב לנו. אז ממש לא חשוב מאיפה בן אדם מגיע, אנחנו שמחים אם הוא טוב, אם זה היא או הוא, אם הם טובים, זה ממש לא, לא חשוב. זה לא משפיע חברי הוועדה אם מישהו או לא. אם במקרה זה סטודנט של מישהו שהמנחה שלו יש, הוא חבר ועדה, אז הוא לא משתתף בישיבות על אותו מועמד, והוא גם יצא החוצה כשנעשים הדיונים, והדברים לא מוגפים, כך שאני לא חושבת שיש איזה יתרון או חצרון. אוקיי, אז שאלה נוספת. בוא נניח שאני התקבלתי למשרה בפקולטה לרפואה. את יכולה לספר קצת מה התנאים שאתה מקבל, מה הסטארט-אפ פאקג', כמה סטודנטים אתם מממנים, איזה שטח אתה מקבל, איזה core facility יש לכם כדי לאפשר לעשות מחקר, מה המחקר של אנשים שנמצאים שם, זאת אומרת, מה הפוקוס, יותר עכברים, יותר אנשים, יותר ביוקימיסטרי, ג'נטיקס, קצת לתת הרקע של למה למישהו ספציפית להגיע אליכם. טוב, אנחנו מקום טוב. אבל קודם כל, מבחינת סטארט-אפ, כמו שאמרתי כבר, רמזתי קודם, הרבה מאוד מההחלטה כמה כסף ניתן לכל אחד, זה לא שכל אחד מקבל אותו דבר, וזה לא שכסף ניתן לפי המצוינות, אלא לפי הצרכים של המועמד או המועמדת. הם צריכים להגיש את הרשימה ליושב ראש ועדת פיתוח, והוא עובר על הרשימה, ומי שמאשר את הרשימה יש ועדת תשתיות באוניברסיטה, שמנוהלת על ידי פרופסור, בינתיים על ידי פרופסור איתמר וילנר, הוא עובר על הרשימה, ועל ידי זה מחליטים פחות יותר מה יהיה הסכום הכספי להצטיידות בפקולטה. עכשיו, הפקולטה שלנו, וזה בניגוד אולי למקומות אחרים, לא מכניסה בחשבון הסופי, אז אולי זה נראה קצת פחות לפעמים, את עלות השיפוט של המעבדה והעלות של הסטודנטים, כי אני חושבת שמממנים שני סטודנטים לדוקטורט ומשרה של חצי טכנאים. טכנאים מלא, אבל בחצי משרה. אז זהו. עכשיו, יש לנו את הצבא, זה הציוד הבין-מחלקתי, שמתחדש מדי פעם בציוד, כך שהוא זמין לכולם, אז תמיד כדאי לבדוק אם יש את הדברים בציוד הבין-מחלקתי או לא. יש לנו למשל מועמד שצריך להגיע עכשיו, וחלק מהציוד שהוא צריך, ממילא הוחלט לקנות אותו לפקולטה, אז אין טעם לקנות אותו שוב. בשביל מועמד אחר, שהוא לא צריך את זה כל הזמן. בנוסף, אנשים שקיבלו מענקי מחקר מאוד גדולים, בדרך כלל גם קונים ציוד שעומד לרשות אנשים אחרים בפקולטה. עכשיו, מבחינת הפוקוס, אז כמו שאמרתי, אקדמיה זה אקדמיה, וזה לא מוכתב. עכשיו אנחנו הולכים רק לכיוון של גנומיקה, או רק ביופומטיקה, או רק וירולוגיה למשל, אלא זה תלוי במה שאנשים מתעניינים, זה מה שנעשה. אז עכשיו, מבחינת מודלים של בעלי חיים, אז מתעסקים הרבה בעכברים, יש לנו קבוצה שלמה שעובדת גם עם קופים, אלה אנשים בנאורוביולוגיה רפואית, אבל יש גם אנשים שעובדים בזבובים, ב-C. elegans, בצפרדעים, בתרנגולות, אפשר לפתוח בית חיות אצלנו אם רוצים. אז זאת לא בעיה, שכל מי שמגיע עם איזשהו מודל שהוא צריך לעבוד עליו, אז יש תמיד אנשים בסביבה שעובדים ויכולים מאוד לעזור. אני מוכרחה לציין את הרוח המאוד חברית ומאוד עוזרת שקיימת בפקולטה בין האנשים ובין הצעירים, זה פשוט מחמם את הלב. הרבה מאוד פרויקטים נולדו לצעירים, בפגישות ביניהם הם נפגשים לחוד והם מנהלים להם חלק מהפגישות שלהם לבד, אז זה עובד יפה. אז מבחינת הפוקוס קשה
לנו במחלקה אצלנו, למשל אנשים שמתעסקים באפיגנטיקה, ויש אנשים בגנומיקה, ויש אנשים שמתעסקים בביולוגיה התפתחותית או בסרטן, ובמחלקות אחרות, יש אימונולוגיה ומיקרוביולוגיה, פרזיטולוגיה, הרבה מאוד תחומי עניין. אוקיי, אז יש פה שאלה מאייל, הוא שואל, מה ה-timeline for the coming year? אז השאלה היא למעשה, מתי הוא צריך להגיש, מתי אתם תעשו את ה-review, מתי להגיע להתראיין וכדומה. קודם כל תמצור לאייל דש. אוקיי. אז כמו שאמרתי, הזמן המתאים בדרך כלל זה בסביבות דצמבר-ינואר. דצמבר, תחילת ינואר, עד אמצע ינואר הייתי אומרת, משהו כזה. מבחינת ההגעה. בהגשה, אני קווה, הכל קורה צריך לצאת, ההגשה תהיה מתישהו אחרי סוכות, שבוע אחרי סוכות. אוקיי, שאלה נוספת של אוהד מקליפורניה. האם אפשר לשאול שפרופסור מסוים לא יקרא את ה-research proposal שלו, או אם יש תחרות או אפשרות לתחרות? קודם כל, הרשימה של חברי ועדת האתיקה היא לא סודית. היא מופיעה באתר של הפקולטה לרפואה, אז הוא קודם כל, אם אותו אחד חושש מאיזושהי בעיה, הוא יכול להסתכל בכלל לראות אם אותו בן אדם חבר ועדה, יכול להיות שהוא לא חבר ועדה, ואם יש לו בעיה, הוא יכול לפנות לראש הוועדה ולבקש שזה יעשה. אם יש איזו בעיה אישית, אני לא יודעת. אני יודעת שכשאנחנו מגישים מענקי מחקר בארץ אפילו לאקדמיה ישראלית למדעים, אנחנו כן יכולים לבקש לא לשלוח את הבקשות שלנו לאנשים מסוימים, אם אנחנו חוששים. אז כן, אפשר לפנות עם כל בעיה לראש הוועדה ולהגיד לו שאת זה אתה מבקש לא לשלוח. למישהו מסוים. אוקיי, אז שאלה נוספת שלי. לפני כן אני אגיד עוד פעם שמי שיש לו שאלה שיכתוב את זה בצ'אט ואנחנו נשמח לשאול. לגבי דרישות הלימוד, כמה קורסים בסמסטר או בשנה אתה צריך ללמד, וכמה שעות בממוצע אתה מלמד, וכמה מהזמן יש לך לעשות מחקר? תראה, אנחנו לא מכון וייצמן ואנחנו מלמדים, כך שאין ברירה, ואנחנו לא אומרים את זה בריש גלי, כי אסור לנו, אבל רוב האנשים שמגיעים בשנה הראשונה לא מלמדים, בדרך כלל לא מלמדים, זאת אומרת, לא מבקשים מהם להשתלב בהוראה, וגם כשמשתלבים כבר בהוראה זה נעשה די בעדינות, לא בבת אחת מיליון שעות. אין לנו מכסה מסוימת לכמה צריך ללמד. המציא טוען שאנחנו מלמדים פחות מדי, אנחנו אומרים שאנחנו מלמדים יותר מדי, אז אין איזה מכסה מסוימת, אבל חייבים איכשהו להשתלב בהוראה, כי כעבור 5-6 שנים זה צריך לגשת לקביעות, ואז מסתכלים גם על ההוראה, האם אותו מדען לימד והאם הוא לימד טוב. אז בדרך כלל אנשים מוצאים להם את הנישה שלהם מבחינת הוראה, וזה לא נורא כל כך. בסך הכל יש לנו, אנחנו מלמדים סטודנטים לרפואה לרוקחות, ללמדים הרבה. לרפואת שיניים ולמדעי הרפואה, אלה הסטודנטים שהם בעצם המאגר שלנו לתלמידי מחקר. אוקיי, השאלה נוספת של דני מניו יורק, הוא שואל, אם אני לא אתקבל השנה, האם אני יכול לעשות אפליקיישן נוסף בשנה הבאה? אז כן.
כל ועדות מתחלפות, אז אין זיכרון קולקטיבי. ושנית, הרבה פעמים אנחנו ראינו את זה שאנשים, התיק שלהם משתפר, ולכן אין שום מניעה שבן אדם יגיש את עצמו עוד פעם שנה אחרי, זה לא צריך להתבייש. והיו לנו מקרים גם בוועדה שלי שמישהו בשנה מסוימת לא התקבל וקיבל משרה שנה אחרי. לעומת זה היה מישהו אחר שלא התקבל ונרמז לו שכדאי שיגיש עוד פעם, אבל הוא נעלב. אז לא צריך להיעלב, זה קורה. גם אנחנו לא תמיד מקבלים כל מענקי המחקר שאנחנו רוצים, או המאמרים שלנו לא תמיד מתקבלים במכה ראשונה. אז וכן, יש אפשרות לגשת שוב. אוקיי, אז אני רואה שיש פה שאלה נוספת. יופי. אז השאלה של יערה, היא שואלת האם אפשר לקבל מידע נוסף of getting קביעות? קביעות, זה הקביעות, איך מקבלים קביעות? אוקיי, זה קשה לקרוא את זה באנגלית שאומרים את זה בעברית. אז מה התהליך של קבלת קביעות באוניברסיטת ירושלים בפקולטה לרפואה? אוקיי, אז אני רוצה, אני קודם כל שמחה להגיד שאין לנו הרבה, או אין לנו כמעט כישלונות בקבלת קביעות. בשנים האחרונות, מהשנים בפקולטה לרפואה היה מקרה אחד או שניים בסך הכל של אנשים שלא פרסמו כלום בשש שנים. ואז אין מה לעשות וכו'. אז עכשיו, זה שמקבלים קביעות זה לא אומר שאנשים שזה קל, אבל בערך אחרי חמש שנים שמישהו נמצא באוניברסיטה העברית, פונים אליו כדי שיגיש את התיק, הוא צריך או היא צריכה שיהיו לה מספר פרסומים בין 4-5, ואי אפשר לתפוס אותי פה במילה, אבל, או יכול להיות אפילו פחות, אבל אם אלה פרסומים מאוד טובים, וצריך איזשהו רקורד של קבלת מענקי מחקר, וההוראה צריכה להיות בסדר. אסור לי להגיד לכם את זה, אבל ההוראה לא צריכה להיות פנטסטית, אבל היא צריכה להיות בסדר. כשהדגש הוא בעיקר באמת על המחקר, לא על ההוראה, וזה צריך גם להיות חלק שהוא מסודר. ואז אם אין בעיה, זה עובר. ועד כמה שאני ראיתי בשנים האחרונות, רוב האנשים לא היו להם בעיות קרדינליות, ורוב האנשים קיבלו קביעות באוניברסיטה העברית. אבל צריך כמובן, צריך קבלות. אי אפשר לעבור בלי אף מאמר או בלי אף מענק מחקר שבן אדם קיבל. אוקיי, שולה, את יכולה להגיד לנו פחות או יותר מה אחוזים? 90% מקבלים קביעות, 95%, 99%? אני חושבת שיותר. בעצם עכשיו אנשים אומרים שוועדת הסינון זאת הוועדה הכי חשובה, אבל אני מקווה שמי שבקביעות לא שומעים אותי. אני לא יודעת להגיד לך את המספרים, אבל כמו שאני אמרתי, מאז שאני הגעתי לאוניברסיטה, עוד מעט תהיה לי לא נעים להגיד כמה שנים, בוא נגיד ב-15 שנה האחרונות, אני מכירה רק שני מקרים, או שלושה בעצם, של אנשים. תעשה חשבון אם מתקבלים שלושה אנשים בשנה או ארבעה, אז יחסית זה מעל 95%, 95% הייתי אומר, של אנשים. אוקיי, יופי. שמקבלים תביעות, אבל הם צריכים להוכיח את עצמם. עכשיו, שלנו... עוד משהו להגיד לפני שתשאל עוד משהו, שקיימת מערכת שהיא מאוד תומכת באנשים הצעירים, חוץ מהזקני הדור כמוני שהם מאוד מנסים לעזור, אז יש גם מערכת של טיוטורים, כי לכל אחד מוצמד מנחה, חונך, מהוורדיה היותר מבוגרת, שפחות או יותר מתעסק באותו תחום מחקר, שיכול לכוון את האנשים, כי כשאתה עצמאי ואתה לא יודע מה לעשות, שלחת מאמר והוא לא יתקבל, מה לעשות איתו, או מאמנת מחקר לא יתקבל, מה לעשות, איך לתקן, מה יהיה הצעד הבא, אז יש אנשים שזה התפקיד שלהם, לעזור בהחלטות, לכוון את הבן אדם ולעזור לו, כך שהאנשים האלה הם אחראים מספיק,
מי שחונכים אותו לא ייפול בדרך. אוקיי, תודה רבה. שאלה נוספת של אשר, הוא שואל מה הגיל המקסימלי שאתה יכול לגשת לנסות להתקבל למשרה אצלכם. תראה, אני מקבלת מדי פעם פניות מאנשים בגילי, אז המשרות לג'וניור פקולטי, כן, הם לא לאנשים בוגרים יותר, לא מסתכלים על הגיל, אבל מסתכלים על ההישגים, אז אי אפשר לענות את זה בגדול, אז צריך להסתכל לגופו של עניין, להסתכל על ה-CV ולראות, זה גם לא תמיד הוגן להשוות בתחרות כאילו, בין בן אדם שהוא 3 או 4 שנים בפוסט-דוק לבין מישהו שהוא כבר 20 או 30 שנה בחוץ. ה-CV שלהם לא יכול להיות אותו דבר. אז אין להם לחשב בקטגוריה קצת אחרת. צריך להסתכל לגופו של עניין. אבל אין לנו איזה גיל, אין לנו גיל ואין לנו גיל מסוים שאנחנו צריכים לכוון אליו. יש כמובן מענקי מחקר או כל מיני מלגות שהן זמינות יותר לאנשים צעירים יותר, אבל זה לא חשוב כל כך. אוקיי, okay, שאלה של אייל מבוסטון. הוא שואל מה הקשר בין ELSE, שאין לי מושג מה זה, ל-Encourage in Bagius. אתה מתכוון ל-ELSEC, נכון? ELSE. כן, ELSEC זה המכון או מרכז המוח, על שם ספרה שנבנה בקמפוס גבעת רם. והניהול שלו הוא נפרד מהפקולטה לרפואה. הם מגייסים אנשים בתחומים של נאורוביולוגיה, בייחוד חישוביות עצבית וסיסטמס ביולוגי וכו'. כל המערך של הגיוס שלהם הוא שונה לגמרי, יש להם ועדה בינלאומית ששופטת את האנשים וכו', אז אני חושבת שצריך לפנות למי שעומד בראש המקום הזה. אנחנו לא מחליפים בינינו ניירת, כמו שמישהו פעם שלח אותי לבקש מהם את מכתבי ההמלטה שלו וביקשתי ממנו לשלוח אותם ישירות אליי, כי אני לא הולכת לחפש מכתבי המלצה במקום אחר. אבל מי שרוצה יכול לפנות לשני המקומות בנפרד, אם הוא חושב שהוא מתאים לשני המקומות. אוקיי, אז שאלת המשך לשאלה הזאת, אולי תוכלי לתת לנו סקירה על איזה מוסדות אקדמיים נוספים מגייסים בארץ, אולי לא צריך להתמקד יותר מדי על מכון ויצמן, אוניברסיטת תל אביב, אוניברסיטה העברית, אבל על שינויים שקרו, לדוגמה יש את בית ספר לרפואה חדש בצפת, כמה מכללות חדשות, אז מקומות שאנשים יכולים לעשות אפליקיישן שלא בטוח שהם יודעים עליהם. אוקיי. קודם כל, העצה שלי תמיד היא לפנות לכמה שיותר מקומות ולא לפתול אף מקום לגבי אנשים שבאמת רוצים לחזור לארץ. עכשיו, באר שבע לדעתי מגייסת עכשיו יותר ממה שהם היו בעבר. ככה הרושם שלי, יש להם גם את המכון הטכנולוגי, לא יודע איך קוראים לו, אבל הוא אוניברסיטת בן גוריון, והם גם יש להם תקציבים מאוד גבוהים, וזה מקום ממש טוב. ויש את, כמובן, את בית ספר לרפואה בצפון, והם קולטים הרבה מאוד אנשים, אני לא יודעת בינתיים, והקליטות שלהם הן מאוד נדיבות. ויכול להיות, למרות שאין להם את התשתיות, והם לא כל כך ותיקים כמו אוניברסיטאות אחרות, אולי יש בזה יתרון, כי הם צעירים, ורוב האנשי הסגל שם צעירים, כך שנראה לי שזה מקום בהחלט טוב. הם רק התחילו, ונראה לי שזה מקום שיתרומם ויהיה טוב. לגבי המכללות, לא הזכרנו את אוניברסיטת חיפה, לדעתי שגם שם
המשרות והטכניות, אבל לגבי המכללות אני ממש לא יודעת כמה מחקר הם עושים, הם מלמדים הרבה, אבל לא בטוחה בכמה מתעסקים במחקר וכמה הם קולטים למחקר. אוקיי, שאלה נוספת של דיינה מקופנהגן. היא שואלת קצת על ה-core facilities, אם את יכולה להגיד, לספר לנו קצת יותר ב-details, איזה core facilities יש אצלכם וכדומה. האמת, אני שאני מאוד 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 יש מיקרוסקופים קונפוקליים כמובן, סל סורטר, יש לנו, קונים עכשיו מכשור להפרדה של סינגל סל ול-PCR על התאים האלה. החלק הכבד של הגנומיקה של סיקוונסינג לא נעשה אצלנו אלא בגבעת רם, שהאוניברסיטה לא יכולה להשקיע בשני מקומות נפרדים את אותם כספים, אז יש החלטה שחלק מהדברים נעשים שם, אז סיקוונסינג כבד נעשה בגבעת רם, אבל מזמין לנו כמובן, ויש כל הזמן הצטיידות, כמו שאמרתי, חוץ מזה שהחוקרים הצעירים שמגיעים ומגישים את מענק המחקר הראשון שלהם לאקדמיה הישראלית למדעים, חלקם מקבלים אישור מהאוניברסיטה להגיש בקשה לציוד מאוד כבד, כשחלק מהעלות, האוניברסיטה צריכה לתת מאצ'ינג, ואם היא נותנת, אם היא מאשרת את זה, אז היא נותנת את הכספים שמיועדים למכשור מאוד כבד. וזהו, חלק מהמחלקות יש להם ציודים שלהם, כל מיני מחשבים אולי יותר קטנים מזה. אוקיי. שאלה הבאה של ניר מארצות הברית, הוא שואל על ה-I-Core. Okay. האם ישנה איזה אפיליאשן של ה-School of Medicine לאחד מהפרויקטי ה-I-Core? קודם כל, ה-I-Core הראשון, או אחד הראשונים שהקמנו, הוא היה מי שעמד בראשו היה הוא פרופסור חיים סידר מהפקולטה לרפואה, יחד עם איתן גלול, מהדסה, והיו שותפים גם אנשים מאוניברסיטאות אחרות, כמו קרן אברהם מתל אביב, וגידי רחבי מתל השומר וכו'. אז על האייקור הזה נקלטים אצלנו שני אנשים עכשיו. אז הם כבר לא יכולים לקלוט באייקור, זה האייקור הראשון שהתקבל. עכשיו, יש אייקורים נוספים שמי שמוביל אותם זה לא מישהו מהפקולטה לרפואה, אבל צריך לברר פרטנית, כמו באפיגנטיקה שאני יודעת שיהודית ברמן חברה בו, ויש את הביו-אינפורמטיקה עם חנה מרגלית וכו'. עדיין, לדעתי, לא יצא כל קורא לאייקור חדש או חדשים לשנה הקרובה, אז אני לא יודעת מה יקרה עם זה. אבל אלה האייקורים שאני מכירה. האייקור לא מבטיח משרה, כי קודם צריך לעבור את ועדות הסינון ולקבל משרה, הוא מבטיח לחלק מהאנשים איזשהו תקציב לכמה שנים וקצת כסף לציוד. אבל זה לא פתח לקבלת משרה. אוקיי, שאלה נוספת שלי. לגבי תנאים, אז אני יודע שהרבה מהפוסטים רוצים לדעת מה השכר שאתה מקבל, איזה תנאים אתה מקבל, האם אתה מקבל השתתפות בדיור וכל תנאים אחרים שאתה מקבל אחרי שאתה התקבלת להיות פקולטי אצלכם. קודם כל אני מבינה מהחבר'ה הצעירים אצלם שמקבלים איזשהו פקט עם האוניברסיטה, שזה בכלל לא תלוי בפקולטה, כל מקלט צעיר בסך של כ-300,000 שקל, זה מה שהבנתי. איזשהו מענק שאם מקבלים קביעות הוא הופך להיות למתנה, ואת העלות של המשלוח וגם עזרה בדיוק
שזה מסתכם, ככה הבנתי, בכ300,000 שקלים. עכשיו, לגבי המשכורות, מי שעבד בישראל יודע שאף פעם אי אפשר לדעת מה המשכורת. אבל דווקא אחד מהחבר'ה הצעירים אצלנו שעכשיו קיבל קביעות אמר לי שהוא היה טיפש שהוא לא קנה זה רק שהוא חזר, כי הוא לא ידע שהמשכורות שלו כל כך תעלה. אז מה שמקבלים בהתחלה זה רק ההתחלה, ואני לא יודעת להגיד לך מה, אני חושבת שאפשר למצוא באינטרנט, פעם ראיתי עלות שכר, אבל זה ממש לא משקף, כי ברגע שמתחילים לקבל מענקי מחקר, אז יש תוספת למשכורת, זה יכול להגיע עד כ-30% למשכורת אם מקבלים מענקי מחקר, שהאוניברסיטה נותנת כדי לעודד אנשים להגיש מענקים, ויש כל מיני מענקים, מה שהם קוראים הקדשת זמן מלא, ממלאים דף ואומרים שאני עבדתי, לא עבדתי באף מקום אחר, לא בכבישים ולא ברכבת הקלה בירושלים, אז אני מקבלת עוד תוספת, ועוד תוספת אקדמית, כל מיני דברים כאלה, כך שהמשכורת היא לא פנטסטית, היא לא משכורת אמריקאית, אבל אני חושבת שכולם יודעים שאנחנו מסתדרים פה לא רע, אז כנראה שאפשר לחיות מזה. אוקיי, שאלה נוספת זה לגבי נסיעות, כינוסים, לשיתופי פעולה, איך זה מתבצע, האם אתה צריך לשלם מהתקציב שלך או שיש תקציב לזה מהפוקרים? קודם כל, כל חבר סגל מקבל הכתבה חודשית למה שנקרא אצלנו קרן לקשרי מדע, שזה הולך ועולה עם הדרגה, אז אני לא יודעת כמה זה בהתחלה, חוץ מזה שכמעט, אני חושבת שאין מקרה היום שמישהו לא נכנס לדרגה של מרצה בכיר, מרצה זה כבר עבר מן העולם, אז אולי זה כ-400 דולר לחודש או משהו כזה, אולי אני קצת טועה, אני לא יודעת בדיוק מה זה היום, אבל זה סכום שמופרש כל חודש לטובת נסיעות לחו"ל. אז זה הכסף שאנחנו משתמשים בו כדי לנסוע לחו"ל. עכשיו, בחלק מהמענקי מחקר, למשל, כל אלה שהם שיתופי פעולה, או עם הגרמנים, או עם האמריקאים, או עכשיו הם פותחים מענקי מחקר עם סין, יש תמיד תקצוב לנסיעות לחו"ל. האקדמיה הישראלית למדעים לא נותנת לחוקרים הראשיים, אבל נותנת כן להכניס סעיפים של נסיעות לסטודנטים, מה שלא היה פעם. עכשיו אפשר לבקש כל שנה כסף לטובת סטודנטים במעבדה, כך שאני לא חושבת שיש בעיה בלמצוא תקצוב בשביל לנסוע לכינוסים. הכסף הוא ישנו, הוא ניתן, ואפילו לפעמים כשלא נגמרת השנה נותנים לנו לקחת את כל הכסף עד אוקטובר, למשל אם צריך, כדי לנסוע. זאת אומרת, אפשר לעשות מינוס בקרן לקשרי מדע. אוקיי, שאלה אחרונה שלי, אני חושב, נעבור לסיכום. לגבי, נניח שאחד מהחברים פה יתקבל, איזה תמיכה יש לפקולטה? האם יש איזה חונך, מישהו בפקולטה שהוא כבר ותיק, שעוזר לך להבין מה, איך לעבור את היחסים בין האנשים בפקולטה, איך להתקדם, איך להגיש שביעות וכדומה? אז אמרתי קודם, יש לנו, זה כבר הפך להיות מובנה, זה לא שמישהו צריך לבוא ולבקש טובה ולשאול שאלות מה לעשות, אלא הדקן ממנה חונכים לכל, זה אפילו עכשיו כאילו דרישה של האוניברסיטה, חונך לכל מועמד שמתקבל, כל חבר סגל צעיר, והם אלה שעוזרים לו לעבור את השנים עד שהוא מקבל קביעות. כך שאנשים ממש לא הולכים לאיבוד. ככה אני חושבת, ככה אני רואה את זה אצל האנשים הצעירים אצלנו. וגם בדרך כלל תמצא מישהו שמתנדב לעבור על מענקי מחקר, מתנדב לעזור לאנשים, לאלה שלא מכירים את הפקולטה ובאים מאוניברסיטאות אחרות ולא יודעים מזמי, הם לומדים מהר מאוד, אבל יש גם, כמו שאמרתי, את כל האנשים שאמורים לעזור להם.
אוקיי, אז שולה, אם את רוצה לסכם את השיחה, ומה הטייקו מסג' שאת חושבת שאנשי בעיה עוברות צריכים לקחת כדי להצליח להתקבל ולהמשיך בקריירה שלהם במדע? אני חושבת שזה שלב מאוד קשה בחיים, בחיים המדעיים, ובטח בחיי משפחה וכולי, השלב הזה של לחפש מקום ולמצוא מקום ולעבור את זה ולחזור לארץ. כמובן שצריך קודם, וזה אכזרי מאוד, וצריך קודם להצליח במדע, אין ברירה, כי זו התעודת כניסה. לגבי, נתתי את כל הטיפים שאני יכולה לגבי איך להגיש את הניירת, שזה אולי פשוט, יחסית. אני חושבת שקצת אולי צניעות שכבר מגיעים לשלב של הדיונים על ציוד ועל תנאים וכולי, זה לא תמיד הכי טוב לבקש יותר מדי. לא שזה מפריע, אבל לא תמיד אנחנו יכולים לעשות את זה, וצריך לחשוב על זה. ואני חושבת שמה שבן אדם צריך לעשות כשהוא בא לביקור, זה להכיר את האנשים, להכיר את הפקולטה, לבוא עוד פעם לביקור אם הוא רוצה, ולהיות בטוח שסביבה המדעית היא סביבה שהיא טובה לו, נוחה לו, שזה מה שהוא חושב שהוא יכול לתת מדעת לו. ומי שרוצה לפנות אל האישית, אני אשמח לענות על שאלות, אני תמיד עונה עליהן. אוקיי, אז תודה רבה לשולה, ואני רוצה לאחל לכולכם שנה טובה וחג שמח או חגים שמחים, יש לנו חודש לפנינו. וכמו ששולה אמרה, כל אחד שיש לו שאלות יכול לשלוח אימייל info@bioabroad, ואנחנו נשלח את השאלות האלה לשולה והיא תענה לכם. אז תודה רבה לכולם. שנה טובה. לא היה מוצלח כל כך, כי לא שמעו אותי, אני לא ראיתי את המצגת שלי וזה.